איך להתקין וסת לחץ אקווסינק. ללא לחץ מים במגוף, נוציא את הסולנואיד. אחרי שהסולנואיד הוסר, נבריג את האקווסינק לתוך הפתח עם התבריג שבו היה הסולנואיד. סובבו את האקווסינק לאט ובזהירות. בעת ההתקנה, ודאו שההברגות מיושרות כראוי. אחרי שהאקווסינק הותקן, ניתן להבריג את הסולנואיד לתוך פתח התבריג שבאקווסינק. שימו לב שבסיס היחידה מסתובב עצמאית ללא תלות במנגנון הכוונון. כעת, אחרי שהוברג עד הסוף, המתאם יכול לנוע ללא תלות בבסיס כדי לקבוע את המיקום הטוב ביותר בארון המגוף. לאחר התקנת האקווסינק, ישתמש בגלגל הכוונון כדי לוודא שווסת הלחץ מוגדר ללחץ הרצוי. לאיתור מוצרים אלה ומוצרים נוספים של הנטר, בקרו בכתובת www.hunterindustries.com/get-hunter.